תגידי, את מרגישה את רוח החג? איזה חג? איזה חג? חג המולד. חג המולד, מה זאת אומרת? די עם החג המולד הזה. בואי נראה מה הסיפור של חג המולד. בכל שנה מיליארדי אנשים מתאחדים כדי לחגוג את הולדתו של אדם אחד. אבל עם כל הכבוד לישו, יש עוד דמות שחגיגות חג המולד לא שלמות בלעדיה. הוא מזוקן, הוא מגיע מעופף מהצד השני של העולם, וילדים אמריקאים מתים עליו. סנטה, הזקן החביב שנותן מתנות לילדים הטובים. סנטה מגיע כל שנה בחג המולד, יורד בערובה ומשאיר מתנות מתחת לעץ השוח. ואם זה נשמע לכם מוזר, אני מזכיר לכם שהדמות המיתולוגית מהפולקלור שלנו הוא זקן שלא מגיע לליל הסדר כי יש לו סידורים. אבל איך בדיוק סנטה קלאוס, הזקן חובב הקניונים הזה, קשור ללידתו של ישו? הלו! Santa Claus itself is based on Saint Nicholas. Who was he? He was a Christian bishop, and he was a generous person. He helped, for instance, some girls get out of a house of ill repute. He was a pimp. He was not. So Santa Claus became famous for releasing the prostitutes? Everyone. And how do you determine who's been a good boy and who's been a bad boy? Oh, Santa knows. But sometimes stuff are in the gray area. No. If a child, let's say, kills a man, he's a bad child, right? I'm Santa Claus. I'm not a lawyer. No, because otherwise you would be Jewish. Well, I want to ask you, what would you like for Christmas, Tom? I would like for you to stop child enslavement across the world. Ooh. And Sony PlayStation 5. Oh, child enslavement. That is a difficult thing, but let's all work together to stop child enslavement. And Sony PlayStation 5. Yeah, first Sony PlayStation. Yeah, first. Sony. Thank you very much, no. And Merry Christmas. No. תודה רבה. בכיף, אחי. אני חייב לזוז. מוחה, זה כבר הלל שבת. רק אל שכח להגיש חשבונית. אה, שמה? כן. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. שלום. מה חשבת? מה? על הכתבה. לא, אני לא הייתי מרוכזת. לא הייתי מרוכזת. הפעם לא היית מרוכזת. לא הייתי מרוכזת, אל תתפוס אותי. לא, מעניין, פשוט... לא, טוב עלי, את לא צפית בדבר אחד שאני עשיתי, מתחילת התוכנית. אל תהיה רגשי לגבי זה. אני עושה לך עכשיו איתמר. אני ראיתי את ה... אני דרך אגב ראיתי את הקטע שלו שהוא עשה מקסים. כן? כן. אה, ראית? ולקריסמס הבא, תזכרו, יש בית של סנטה בעיר העתיקה בירושלים. באמת? כן, יש ממש בפטריארכיה הלטינית. אני חושב עם הילדה הקטנה שלי. לבית של סנטה איתו לפני. יש שם איזה סנטה יושב שם, זה נכנס אליו הביתה, וזה נחמד, כן. לא, הפקה לא שולחים אותנו לפרמטר כזה רחוק. ניני לפלנט. במרכז. כן. 45, עברתי ל... עזבתי כאילו את המערכה, לא שהייתי איזה לוחם, כן, אבל זה, אבל... אז טוב, אני רואה שרולר באוויר, תן משהו אופטימי לסיום בתור אדם. אני מקווה ש... לא אופטימי. אם אנחנו לא ננצח את חמאס לגמרי, זה בגדול הסוף של המדינה שלנו. יפה, מאוד אופטימי. תודה רבה, רואי, דן. נגמרו אותם, בקיצור. היה כיף להריח. שבת שלום. תודה לכם. שבת שלום, ולילה טוב. ולילה טוב, ותודה לצופים שלנו, ומיד אחרינו מבזק חדשות עם גיל לוין.